תם, טייק אחד. תראי, מסתכלים מה אני עושה בשבילך. קיצור, את עומדת מול... בואי נעבור ככה. את עומדת פה ככה, את רואה אותו. יד כזאתי, את עושה עם היד ככה, זה שיהיה קשה. שיהיה קשה. אני צריכה להגיע למצב להביא לו פה. אבל בהדף, במצב כזה, להרים למעלה. אני טק, מרימה, כאילו מרימה לו את הצוואר. מצב, את לא מסתכלת לו אף פעם על הצוואר. את תמיד לא מסתכלת לאזור, את מסתכלת למעלה. לעיניים. מסתכלת למעלה או מסתכלת לשם. את צריכה להזיז את הראש לשם או לשם, שהסחת דעת תהיה מופנית לצדדים. זה כאילו, דופקת לו ככה, חזק אבל. אני כל הכוח, פאק, אני משחרר את כל היד. או שאת יכולה כאילו לעשות מצב כזה, את עומדת טוב ויש לך נעל ספורט. מצב כזה, את עומדת וישר, ככה. טאק, בתוך הרגל, כאן, למצב הזה. כאן, טים. או שחזק. היית ישר, בא, מרימה את הרגל ככה. לא בעיטה, לא כלום, מרימה ככה, טאק, ישר, בתוך העצם. ככה את מקפלת אותו. מצב כזה, קיפול, הבן אדם יורד למטה, כאילו, טאק, את מתכופפת, ישר, טאק, תרימי את היד, ישר, בום. והשאר את בורחת. מצב כזה, 2 מכות. מצב זה לוקח 3 שניות. 5-10 שניות גג. 2. כן. היא עומדת, דברי, את חוששת, איך שאת מתחילה לחשוש, אל תפחדי, ישר תתני לה. ישר, טק. את רואה? טק, כי אני דופק לה ככה, לפה. ישר, את רואה, יש את המצב הגרגרת הזה, כאן, לבפנים. עם כל החלק הזה, חזק, בלי לפחד, שחררי את כל היד. טק. תתאמני על זה, וגם, כשאת בועטת, תסתכלי לו תמיד בעיניים. תסתכלי לו בעיניים. תעטי אותו, טק, אני מששרת לו, ישר מקפלות לו את הרגל. טק. או כאילו ככה, אל תראי את המצב, תתכנני לך בראש. אבל לא יתכנן את זה יותר מדי, ישר לעשות את זה. טוב, אנחנו עוד מעט נעשה איזה ביצוע אמיתי. טק! קבל אותה. פיס. טיסה נעימה, טים.